יישר כוח. יישר כוח. תודה רבה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. טוב, בסייעתא דשמיא רבותיי, היום אני רוצה להגיד לכם, מלבד שאני אוהב אתכם, אני רוצה גם להגיד לכם שבשביל הסדר הטוב שאנחנו נבין היטב את הלימוד, מי שיש לו שאלה, או שישאל הרגע, או שישאל בסוף. בואו אני אביא לו את המספר טלפון. אבל באמת, יש שאלות שהן קשורים ממש לנושא, זה משהו אחר. אבל לפעמים פתאום שואלים שאלה, זה לא קשור בכלל לסוגיה. צריך לשים לב, לשאול שאלה שהיא קשורה לסוגיה, זה מאוד חשוב. שאלה שהיא לא קשורה לסוגיה, זה חשוב לאחרי השיעור. בסדר? טוב. צריכים שיהיה סייעתא דשמיא, למה יש שיעורים שאפשר להספיק בהם הרבה תורה, אם יש סייעתא דשמיא, וגם יש סייעתא מהציבור, להקשיב. להקשיב טוב, כי יש סוגיה יפה מאוד שאנחנו למדנו את השבוע שעבר, ואנחנו רק בתחילת השיעור, בתחילת הלימוד שלה. בסדר? טוב. היום, בעזרת השם, אנחנו נדון, ראשית כל, האם מותר למוהה לדרוש שכר בעבור המצווה שהוא מקיים אותה? ומלבד זה, לאידך גיסא, האם אבי הבן ראוי שישלם למוהל? זאת אומרת, יש כאן שני חלקים. חלק אחד, זה האם המוהל מותר לו, או ראוי, אולי גם מצווה, שיבקש כסף. והחלק השני, לאידך גיסא, האם אבי הבן הוא זה שראוי שישלם למוהל. אז הבאנו בשיעור הקודם את דברי הרמב״ם בהלכות שבועות בפרק ו' הלכת ט', מחלוקת הרמב״ם והראב"ד ודברי הרדב"ז שם לגבי אדם שנשבע על דעת רבים שלא ייהנה מפלוני. הבאנו שהרמב״ם כותב שמפירים לו את נדרו, מפירים לו את שבועתו, או על ידי יחיד מומחה או על ידי שלושה אדיוטות. ואז יכול לדרוש שכר. שאל עליו הראב"ד קושיה עצומה. איך אתה אומר הרמב״ם שמפירים לו את השבועה בשביל שהוא ידרוש שכר, וכי לקבל שכר עבור מצווה, איזה מצווה יש בה? מה תגיד, הוא לא יכול למול? לא נכון, מצוות לאו לענות ניתנו, והוא יכול לקיים את מצוות המילה גם שלא ישלמו לו. בא הרדב"ז ואמר הברקה חזקה. בא אמר הרדב"ז, ראשית כל אומר הטוען הרדב"ז טענה חזקה. אומר הרדב"ז, וכי מי הוא עבד של מישהו? המוהל הוא עבד של מישהו שהוא חייב לבוא ולמול אנשים? מי הכריח אותו למול? אף אחד לא הכריח אותו, הוא לא חייב למול אף אחד. ואני שמעתי ולא אבין, אומר הרדב"ז, וכי עבדם הוא שיכולים לקופו שיעשה להם מצוות אלו בחינם? זאת אומרת, הרדב"ז טוען טענה. מה אתה הרעב"ד אומר שלא נתיר לו את נדרו? בטח שנתיר לו את נדרו, למה? וכי הוא עבד של מישהו, מה צריך, אפשר לקוף אותו? זאת אומרת, כאן כבר מדויק דיוק מיוחד בדברי הרדב"ז, שלא קופים מוהל לבוא ולמול אחרים. תכף נראה שזה שנוי במחלוקת, אבל זה דעת הרדב"ז, חשוב מאוד לזכור את זה להמשך השיעור. בא הרדב"ז אחר כך ונתן פצצה שאמרנו שצריכים לרקוד על הפצצה הזו. מה אומר הרדב"ז? שהמוהל, אם לא תשלם לו שכר, הוא לא יעשה את מלאכתו בצורה טובה. אם אתה רוצה שהעובד שלך, שהרופא יבוא וירפא אותך טוב, אומרת הגמרא בראש פרק החובל ובבא קמא דף פ"א עמוד א' למטה, אסיה דמגן מגן, רופא בחינם, מרפא בחינם. אומר הרדב"ז, אותו דבר גם לגבי מצוות מילה. דאפילו אם רוצה לעשות בחינם, גם אם המוהל הזה צדיק, והוא אומר לך, לא, אני רוצה לעשות בחינם, אל תתיר לי את הנדר. אומר הרדב"ז, אנחנו לא שומעים למוהל הזה ומתירים לו את נדרו. למה? הואיל שרופא בחינם מרפא בחינם, וכיוון שאינו נוטל שכר, אומר הרדב"ז, אם אתה לא משלם שכר למוהל, לא יעשה המצווה כתקנה, הוא לא יעשה את זה בצורה כמו שצריך. למה? הוא אומרים לו, תשמע,
אנחנו לא משלמים, טוב, תביא את התינוק, יאללה, אנחנו עושים ברית, שלום, ביי והולך. אין כזה דבר. אתה צריך לבוא ולהשקיע, יש לך לראות את התינוק, יש לך לבדוק את התחבושת, יש לך לבדוק אחר כך, אתה צריך לראות שהמצווה תהיה כתקנה, תהליך הרפואה שאחר כך, כל העניין הזה של עסק המילה, זה לא רק לחתוך ונגמר. זאת אומרת, אתה צריך שיהיה לו סוכריה בפה, בשביל שיהיה לו סוכריה בפה, שיהיה לו מתוק, שהוא יוכל לבוא ולעבוד את העבודה שלו. אומר הרדב"ז, וכיוון שאינו נוטל שכר, לא יעשה המצווה כתקנה. הילקח נתינת שכרו, הווה בכלל המצווה שמתירים לו בשבילה. כלומר, הרדב"ז לומד שזה שאתה משלם לו, מה שאל הרעב"ד? שאל הרעב"ד, וכי לשלם שכר למוהל, זה נקרא מצווה? אומר הרדב"ז, זה נקרא מצווה, למה? כי על ידי שאתה משלם לו, הוא יעשה את זה בצורה יותר טובה ויותר כתקנה. זה ראינו, כל זה רק נתתי הקדמה למי שלא היה בשיעור הקודם, שאיך אומרים שייכנס בסוד העניינים. ואז, אחרי שראינו את דברי הרדב"ז הזה, בדיוק הגענו לכאן לדברי הרשב"א בתשובה. הרשב"א בתשובותיו, בחלק א' בסימן תו עין ב', סימן תבוא על הברכה, הביא לנו סיפור מאוד מעניין. רק מה, צריך לדעת שכשלומדים תשובות הרשב"א, יש הבדל בין אם אתה לומד את תשובות הרשב"א במקורם, לבין אם אתה לומד את תשובות הרשב"א ומה שמרן הבית יוסף הביא. ולפעמים יש הבדלים בין מה שמרן הבית יוסף הביא בתשובות הרשב"א לבין תשובת הרשב"א במקורם. מה, היה לו גרסה אחרת בתשובות הרשב"א למרן הבית יוסף? לא. לא הייתה לו גרסה אחרת, אבל הרשב"א קיצר, מרן הבית יוסף קיצר את תשובות הרשב"א. תשובת הרשב"א יכולה להיות כזאת ארוכה. בא מרן הבית יוסף וכתב לך גם את נוסח השאלה וגם את נוסח התשובה, לפי הבנת הבית יוסף, מה שהוא הבין, מה שצריך לעניין הנושא שהוא צריך. אני אומר את ההקדמה הזו כי זה חשוב מאוד לכל מי שלומד בית יוסף, שצריך לדעת שהרבה פעמים, כשמרן השולחן ערוך מביא תשובות הרשב"א או רמב"ן או דברים אחרים, לא תמיד בדיוק מרן מביא את לשון הרשב"א, ולפעמים זה משנה גם כן את המשמעות. הרי זה אחד ההבדלים, תדעו, בין הגאון המשנה ברורה לבין הגאון כף החיים. אחד ההבדלים הגדולים ביותר שיש ביניהם, שכשהמשנה ברורה מעתיק פרי מגדים או דרך החיים או כל מגן אברהם או תז שיהיה, הוא מעתיק לפי הלשון שלו ולא לפי לשון הרב המחבר. אבל הכף החיים כשמעתיק את הלשון של האחרונים, הוא מעתיק את לשון הרב המחבר. וכשאתה מעתיק את לשון הרב המחבר, אז אתה רואה אותו בפנים, ואז אתה לומד בדיוק מה שהוא התכוון. פה כשאתה לומד משנה ברורה, ואתה לא רואה בדיוק מה כתוב במגן אברהם מותז, אז אתה רואה איך המשנה ברורה למד את המגן אברהם, איך המשנה ברורה למד את התז. אבל אולי באמת יש הבנה אחרת במגן אברהם והתז. אז אותו דבר גם כשלומדים בבית יוסף, צריך לדעת שהרבה פעמים כשמרן הבית יוסף מביא תשובות מהראשונים, הרבה פעמים שהוא לא מעתיק את לשונם מדויק, זאת אומרת את לשונם. אותו דבר גם במקרה שלנו, מרן הבית יוסף מביא ביורה דעה בסימן רסע מחדל את תשובות הרשב"א, אבל הוא לא מביא בדיוק איך שכתוב בתשובות הרשב"א, ולכן אני מביא לכם בדיוק את מה שכתוב בתשובות הרשב"א. בתשובות הרשב"א הזה יש גם דברי אגדה ודברי מוסר, וכמובן דברי הלכה שקשורים אלינו. סיפור, שאלו את הרשב"א, מעשה היה בעיר אחת, במקומו, שמה, היה מעשה בעיר אחת שהיה שמה מוהל ותיק. דעקה שרק מוהל אחד למד את מלאכת אומנות המילה באותה עיר. עיר גדולה לאלוקים, ומוהל אחד, פה בירושלים יש לך יותר מ-300 מוהלים. אבל לך לטבריה, לך לדרום, לך כל מיני ערים, כמה יש לך? על יד אחת אתה יכול לספור. על יד אחת אתה יכול לספור את המוהלים שיש בעיר. אז פה יש לך 300, יותר מ-300. ושם יש לך 5-4, אתה מבין? אתה יכול לספור את זה על הידיים. אז תאר לך מקומות שאתה הולך שיש שם רק אומן אחד. אותו אומן היה דרכו לעשות במשך שנים את ברית המילה בחיני חינם. מצווה לא דורש עליה שכר. תכף נראה אם הנהגת המוהל הזה הייתה נכונה או לא. כבר לפי הרדב"ז ראינו שהיא לא נכונה. בא אותו מוהל, נולד בן בעיר, אולי הוא דחוק, אולי לא יודע מה, אומר, אני רוצה סכום כך וכך על הברית מילה. אותו אבי הבן, מסכן, עני, אין לו לשלם כזה שכר. אולי היית אומר לו 200 שקל, היה נותן.
אבל אתה אומר לו 3,000 שקל? מי איפה יביא לך 3,000 שקל? זה שכירות של הדירה שלו. באו שאלו את הרשב"א, מה עכשיו צריך לעשות? אבי הבן הזה עכשיו, אין לו כסף לשלם. האם אנחנו יכולים הבית דין לבוא ולהכריח ולקוף את המועל, לבוא ולמול את הילד הזה או לא? תראו מה כותב הרשב"א. אומר הרשב"א, שאלת מוהל שהיה מוהל כל ימיו בחינם, ועכשיו חזר ואמר שלא ימול עד שייתן לו אבי הבן. כמה? הוא פסק שכר לעצמו מה שייטול בסחירותו, אמר איזה סכום מסוים, אם אין כוח באבי הבן ליתן לו מה שביקש ממנו מקום שאין שם מועל אל הזה, מי אמרנן, האם אומרים שבדין כופין אותו את המועל שיבוא וימול? למה שנקוף אותו? כי אדם חייב למול את בנו, במקום שאין האב יכול למול את בנו, במקום שהאב לא נמצא כאן, למי עובר החיוב? לבית דין. אז נמצא שהמועל אולי הוא נכלל בתורת חיוב של בית דין לבוא ולמול. ממילא הוא צריך לבוא למול בחינם. עוד דיל מה אומר הרשב"א? אולי נגיד לאבי הבן, לך תחזר על הפתחים. כמו שראינו לגבי שמן של נר חנוכה. כמו שראינו לגבי ארבעה כוסות. כמו שראינו לגבי כמה וכמה מצוות, שאדם שאין לו, אז אני צריך לחזר על הפתחים, לבוא ולקיים את המצווה, שמהו הדין גם לגבי ברית מילה, שאבי הבן יצטרך לבוא ולחזר על הפתחים, עד שישיג את הסכום של 3,000 שקל, שביקש המוהל, וכך הוא ישלם לו. זו שאלה שנשאל הרשב"א, ועונה הרשב"א, שאותו מוהל נוהג לא כשורה ולא כהוגן. ואומר הרשב"א למסקנה שלו שצריכים לקוף, בדין קופים את המוהל. איך קופים? זה עוד עניין. אבל בדין אומרים, מצינו כפייה במצוות. דוגמה למשל, מצינו בכתובות בדף פ"ו עמוד א', הגמרא אומרת שמה שאדם שנדר או נשבע שלא לקיים מצוות סוכה או לולב, אומרת הגמרא, מה עושים? מקין אותו עד שתצא נפשו. מחלוק במסכת נזיר, הרמב״ם, כמה שיטות יש בראשונים, מה זה מקין אותו עד שתצא נפשו? על כל פנים, כתוב פה שקופים אותו. בדין מכריחים אותו לבוא ולקיים את המילה של אותו אבי הבן. בסדר? למה מכריחים אותו? תראו מה כותב הרשב"א כמה טעמים. מוהל זה, לשון הרשב"א, ואני מבאר לכם אותו, קורא לכם את לשונו, פסקי פסקי, ומבאר לכם כמה חוכמה וכמה יופי תמון בדברי הרשב"א האלה. מוהל זה, כמה נשתנה באומנותו מזרעו של אברהם אבינו. אברהם אבינו מה היה? איש חסד. כל המידות של אברהם, אברהם גימטריה רמח, כל כולו 248 איברים שלו עושה חסד. כתוב באבות רבי נתן, עומד באמצע הדרכים, באמצע המדברות, ואומר לאנשים, בואו ותאכלו ובואו ותשתו. לא כמו איוב. איוב פותח את הבית שלו, למי שרוצה יכול להיכנס. אברהם, לא די שהוא לא פותח, לא די שהוא פותח את ביתו, אלא הוא הולך ומחזר אחר האנשים לבוא ולעשות איתם חסד. כל המהות, גם בספירות, כל המהות של אברהם, זה מידת החסד. אברהם, אבינו זה חסד. איך כותב הגאון רבי יוסף חיים עליו השלום, אומר, למה כתוב, ייתם לעם סגולה מכל העמים, בפרשת יתרו, אומר למה? אומר, ידוע בספירות, כל ניקוד הוא כנגד ספירה. מה זה ספירה? מה זה ספירת החסד? זה סגול. אומר, וייתם לי עם סגולה. עם ישראל זה עם שהם יש בהם, טבוע בהם מידת החסד. איך הגמרא אומרת ביבמות, בדף ע"ט עמוד א', גם בירושלמי זה מובא? שעם ישראל כי גבר עלינו חסדו. יש להם בושה, רחמנות וגמילות חסדים. הגמרא מבטא את זה גם במסכת כתובות בדף ח' עמוד ב', שהגמרא מביאה שם את הסיפור לגבי האבלים. אמר לו שם, תקום ותבוא ותגיד משהו. תקום ותאמר כנגד המת. תקום ותאמר כנגד האבלים. תקום ותאמר משהו כנגד המנחמים. ואז הוא אמר, איזה לשון הוא אמר שם? הגמרא אומרת בכתובות ח' עמוד ב', הנה הבאנו את זה. הגמרא אומרת שם שהוא אמר, בואו תראו איזה עם ישראל שהם גומלי חסדים בניו של אברהם אבינו. זאת אומרת, במה אחד הדברים הגדולים שאנחנו מתבטאים שאנחנו בנים של אברהם אבינו? אומרת הגמרא, פתח ואמר, אחינו גומלי חסדים
בני גומלי חסדים המחזיקים בבריתו של אברהם אבינו. זאת אומרת, תבוע, הגמרא אומרת פה בכתובות ח' עמוד ב', שתבוע במידות שלנו, בני אברהם אבינו, תבוע בנו המידה הזאת של גמילות החסד, ובפרט במטבע של ברית מילה, שמה נוסח הברכה שאבי הבן מברך? להכניסו בבריתו של אברהם אבינו. אז ממילא, כבר במצווה הראשונה שאתה מקיים בילד, מה ראוי אומר הרשב"א שאתה תקיים אותה? בחסד. אז איך אתה, אותו מוהל פופולרי, מבקש ג'ובות? מה אתה מבקש ג'ובות? מה אתה מבקש פול? למה אתה מבקש כסף? אתה עכשיו הולך ולקיים מצווה, תראו זה לשון הרשב"א. מוהל זה, אותו המוהל שעכשיו דורש תשלום שכר, כמה נשתנה באומנותו מזרעו של אברהם אבינו? למה? כי אברהם אבינו אמרנו מה המידה שלו, מידת החסד. ואני מוסיף ואומר, בפרט מצוות ברית מילה שנצטווינו בה מאברהם אבינו. נכון, הרמב״ם כותב בפירוש המשנה במסכת חולין, שכל המצווה הזאת שאנחנו מקיים מצוות מצוות ברית מילה, זה לא בגלל שנצטווה אברהם אבינו, אלא זה בגלל שנצטווינו על ידי משה רבנו. אבל סוף סוף, מקור תחילת המצווה, מאיפה בא לנו? מזרעו של אברהם, מאברהם אבינו. מוסיף הרשב"א. אז זה הקטע הראשון שהרשב"א אומר. אתה שמוהל דורש תשלום שכר, כמה אתה משתנית מזרעו של מהעמידה הזאת של אברהם? ואז מוסיף הרשב"א ואומר, מה המנהג פשוט שם היה בספרד? ובכל גלילותינו, אמרנו שהרשב"א הרב של ברצלונה, אבל הוא רבה של כל יהדות ספרד. ושם יש לך ערים גדולות, גירונדה ונרבונה, כל טולדו וכל הערים האלה הגדולות, הוא רבה של כולם. אומר לך הרשב"א, אתה יודע מה המנהג פה בעיר, בגלילות שלנו? ובכל גלילותינו, מוהל העני מחזר אחר אבי הבן להתחסד עמו שייתן לו בנו למולו בחינם. שלוש פירושים אני יכול להסביר לכם את דברי השורה הזאת של הרשב"א. פירוש אחד, שאני הודעתי, קשה מאוד לומר אותו, אבל שניים שכן יכולים להגיד אותם. אז קודם כל נתחיל בשניים שכן אפשר לומר אותם. מה הרשב"א פה מתכוון ואומר? ובכל גלילותינו מועל העני מחזר אחר אבי הבן. מה הפירוש שמה? שהמועל הוא עני? אני חושב שזה לא הפירוש ברשב"א. הרשב"א מתכוון להגיד, כמו שעני שאין לו ממון דרכו לחזר על הפתחים לבקש אוכל שיהיה לו למאכלו, אותו דבר דרכם של המועלים לבוא ולחזר אחר אבי הבן, לבוא ולומר לו, בוא תזכה אותי, אני רוצה לזכות להיות המועל של הבן שלך. אתם מסכימים עם הפירוש הזה ברשב"א? לשון הרשב"א, ובכל גלילותינו מועל העני מחזר אחר אבי הבן להתחסד עמו שייתן לו בנו למולו בעינם. כלומר שאבי הבן לא יצטרך לשלם למועל על המילה, אלא הוא אבי הבן, אלא המועל עצמו מחזר אחר אבי הבן. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא מכניס תאווה מיוחדת למועלים לבוא ולרצות ברית מילה. יש בקדמונים כתוב שיש נוהגים למול בריתות כמספר השם שלהם, וככה מובא גם בספר ישראל סבא של הגאון הקדוש רבי דוד יהודיוף על סידנה בבא סאלי עליו השלום, שברגע שהוא קיים ישראל בריתות נמנע מלמול. יש בזה עניין, יש בזה סוד, אנחנו עוד נדבר על זה בעזרת השם. עכשיו מה ש... אגיד לך עוד דבר, מה שאמר לי זקן מרוקאי מטבריה, שזכיתי למול נין שבוע שעבר, אחד הבריתות שבוע שעבר זה היה נין שלהם. אומר, אבא שלו היה הגאון הקדוש רבי חליף הלוי, זכר צדיק וקדוש לברכה. רבי חליף הלוי הוא היה גאון במרוקו, והיה רב של מאות רבנים. הוא היה רב של מאות רבנים שהוא עמיד, שוחטים, בודקים, מנקרים. אז אני זכיתי להכיר הרבה כמה מבניו. והוא סיפר לי שרבי חליף הלוי כשהגיע לארץ בא להתיישב בטבריה. אז הוא רצה לבוא ובשביל שיהיה לו מה לאכול, רצה לבוא ולנקר, לשחוט. הלך לסבד המשפטים רבי מאיר ועקנין. הלך לסבד המשפטים רבי מאיר ועקנין, שהיה הוא עצמו איש קדוש מאוד, והגיע לרבי מאיר ואמר לו, כבוד הרב תבחן אותי.
בוחן אותו. טוב, כמה זמן עורך? 2-3? קח תעודה. עכשיו, עובר יום, עובר יומיים, באים התלמידים של רבי חליפה לוי, שקיבלו באותו יום שנבחנו, קיבלו תעודה. באו לסבד המשפטים ואמרו לו, כבוד הרב, רבי מאיר, חכם מאיר, למה אנחנו התלמידים של הרב רבי חליפה קיבלנו באותו יום, והרב שלנו, אתה מעכב אותו כבר 3 חודשים? אמר להם, שכל, עד שהגיע לי כזה גאון לבוא להתפלפל איתו בתורה, אתם רוצים שאני אשחרר אותו פה בקלות? אני משאיר אותו כאן עוד יום ועוד יום, מביא לו שכר אחר כך, בשביל שיהיה לי חברותה, מה אתם רוצים? אז הוא סיפר לי, הבן שלו, אומר שרבי חליפה לוי, גם היה מוהל, אומר יש להם מנהג במרוקו, מעניין אם זה כל המרוקאים, הוא רק בחלק מהמקומות, על כל פנים לא ראיתי את זה בשום ספר, רק ראיתי, שמעתי את זה ממנו לפני שנים. אומר שיש להם מנהג שמוהל שעושה כל 26 בריתות, עושה סעודה. לכבוד הוויה ילדים שהוא עשה. מעניין, זה יפה. אני בספר שלי של הדרכה למוהלים, הבאתי את המנהג החמוד הזה. עדיין לא זכיתי לעשות כזה סעודה בכל 26 בריתות, אבל אולי נעשה בעזרת השם כשנגיע ל-10,000, בלי נדר נעשה איזה בעזרת השם, איזה סעודה גדולה. כן. על כל פנים, ברשב"א כתוב בתשובה, יש עניין שמוהל יספור את הבריתות, יש עניין שהמוהל יכתוב את הבריתות בתוך פנקס. למה? כותב הגאון רבי דוד ממודינה בספר זכר דוד, שמנהג המוהלים שמצווים קודם הפטירה שלהם, שיקחו את ספר הבריתות, ישימו את זה בידיים שלהם בדרך לבית העלמין, וזה יהיה כוח בידם להינצל מהמשחית מלאך המוות. תראה כמה זה לא סתם. הרב בן ציון אבא שאול אמר שיקחו מהעפר שהוא היה שם את העורלות שם של הברית מילה, ובזה יחסו לו את העיניים, בחול הזה, באותו עפר. למה? שיהיה עפר של מצווה. שהקדוש ברוך הוא יזכור לו את הזכות של המצווה הזו שהוא קיים, שזה יעמוד לו ביום הדין. על כל פנים, רבותיי, שלא נסתעף, אומר הרשב"א, מוהל, הקדוש ברוך הוא, מכניס לו תאווה מיוחדת לרצות בריתות, כי באמת זה לא מובן, לא מובן. אתה מוהל, אתה תלמיד חכם, מה אתה עכשיו רץ ממקום למקום, מטלטל את עצמך מעיר לעיר? התשובה היא, זה לא מוסבר. זה משהו גן שהקדוש ברוך הוא תובע בדם. אמר לי הגאון הקדוש הרב דוב קוק, אמר לי שכשהוא למד מילה, הוא גם מוהל, הוא אומר שהוא למד מילה, הוא אומר, השתגעתי, אני חוזר לכם על המילים שלו, מה הוא סיפר לי, השתגעתי והייתי נוסע מיד אלת, באר שבע, טבריה, מטולה, מעיר לעיר, ממקום למקום, אפילו 10 שעות ביום הייתי מבזבז, כמובן שהמוח שלו בתורה, הוא אומר, אבל הייתי בנסיעות, כל ברית שמביאים לי, היום יש לו ברית בבית הכנסת לא תמיד והוא לוקח, אבל אז כשהיה בהתחלה, אומר, היה רץ מעיר לעיר, ממקום למקום. אז כותב הרשב"א, מועל העני, אני מסביר שמה הכוונה, כמו עני שמתאבה לכסף, אותו דבר מוהל, גם כן מתאבה לבריתות, ומחזר אחר אבי הבן, לבוא ולעשות איתו חסד, שיבוא וזכה אותו לעשות מצוות ברית מילה. זה פירוש אחד שאפשר לפרש את הרשב"א. פירוש שני, אני חושב שגם הוא מסתדר, אפשר לפרש את הרשב"א, מועל העני, הכוונה שהמוהל עצמו הוא עני בממון. מועל העני, אפילו אם המועל עני, הוא מחפש את המצווה הזאת בחינם. כלומר, המועל העני הוא דחוק, הוא יכול עכשיו לבוא ולעסוק במלאכה, הוא יכול עכשיו לבוא ולדרוש תשלום, וכן על זה הדרך, למה? כי הוא באמת צריך לבוא ולכלכל את ביתו. בכל זאת, הוא מחפש לקיים את מצוות הברית מילה, אפילו שלא משלמים לו. כי מדומני ששני הפירושים האלה ברשב"א אפשר להכניס אותם, ולא כן הפירוש השלישי, שיש כמה מן האחרונים שכתבו אותם, ולעניות דעתי זה לא נכנס בלשון. להתווכח אפשר, בדרך לימוד. יש שרוצים להסביר ברשב"א, זה שני פירושים שאני תמיד חשבתי להסביר אותם. יש כאלה שרוצים להגיד ברשב"א,
שמה שרשב"א כותב, בכל גלילותינו מועל העני מחזר אחר אבי הבן, הכוונה שהמועל עצמו הוא הולך ומשלן על הברית מילה שהוא מזכה אותו לקיים הברית מילה. מפלפל ברשב"א הזה ומדוגל שכתוב פה ברשב"א שהמועל צריך לשלם לאבי הבן. אולי זה כתוב בזכר דוד ממודינה, כמו שאמרנו בשיעור הקודם. ברשב"א זה לא כתוב. אין כזה רשב"א. על כל פנים ברשב"א מובא פה שמוהל מתאווה לקיים את מצוות הברית מילה, הוא מחזר אחר אבי הבן, ממשיך הרשב"א ואומר, הוא מרבה עליו רעים. זאת אומרת, לא די. אלא גם אתה הולך ואומר לחברים שלך, אומר, תשמע, לך אליו, תגיד לו, איך אני מלתי אצלך, איזה שמח עשיתי אצלך, איזה שירה הייתה, וכן על זה הדרך. איך התמקצע, איך היה לך כמה מועלים אחרים, והיה לך כך. ואילו הוא, ברוך השם, משתבח שמו, אומרים בערבית, אבו סידק. נשק לו את הידיים, איזה עבודה יפה, איזה עבודה תמה. וכן על הדרך, כל אחד ואחד, בלשונו. אומר הרשב"א, למה? כדי להסתכר במצווה. זאת אומרת, מה הרווח של המועל שהוא מרוויח? מה השכר? וזה שכר מצווה מצווה. ממשיך הרשב"א ואומר, וזה שאין אומן אחר בעיר, אלא הוא מסרב למול עד שיחזור האב על הפתחים וייתן לו את מה? את הכסף שנקב לו המוהל, כמעט שמראה עצמו שאינו מזרעו של אברהם אבינו. למה? כי דרכו של אברהם חסד, ואילו הוא מה? מבקש כסף. אומר הרשב"א, וצריך לגעור בו הרבה, צריך לגעור במועל הזה, למה? שאינו חפץ במצוות. לא כתוב פה ברשב"א כיצד גוערים בו ביחיד, ברבים, אבל כתוב שהבדים צריכים לגעור בו. למה? איך אתה מבקש תשלום? מה כתוב פה ברשב"א, רבותיי? עד כאן מפורש ברשב"א שאתה אמור, למה המוהל לא דורש תשלום? כיוון שלא, זה נוגד את מידתו של אברהם אבינו. זה מה שכתוב פה ברשב"א. טעם שני מוסיף הרשב"א, קיימא לן בגמרא במסכת בבא קמא דף צדיא א' עמוד ב' למטה ובחולין פ"ז עמוד א', מעשה היה באותו אדם שבא לכסות את הדם, בא חברו וחטף לו, בא לפני רבן גמליאל, מה אמר לו רבן גמליאל? מה תשלם לו? 10 זהובים. אומר הרשב"א, אז אני לא מבין אותך, אתה מה דורש? דינר אחד של זהב המועל? אתה מפסיד, אם לא ייתן לך, אתה מפסיד את ברכת על המילה. ברכת על המילה כמה שווה? 10 זהובים. והיא מכבד אותך כמו שכותב הר"ן, כמו שכותב הקולבו, ועוד מרבותינו הראשונים. וכך משמע בתז, שעיקר מצוות קוראת הברית, אשר קידש ידיד מבטן, שקודם לזה לנו לדידן עוד שני ברכות, ברכת הגפן וברכת הבשמים, ביחד כבר כמה יש לך? 4 ברכות. ברכת על המילה, ברכת הגפן, ברכת הבשמים, וברכת קוראת הברית, ביחד יש לך 40 זהובים שווים. כי לפי הרבה מהראשונים, עיקר הברכה של ברכת אשר קידשת מבטן שייכת למוהל. למה? הוא מתחיל במצווה, אומרים לו גמור. יש בזה כמה דעות בראשונים, אני הזכרתי לכם, רן ועוד קולבור, חוד חי מילוני, לטס ועוד כמה שמסכים עם הדבר הזה. על כל פנים, איך שלא יהיה, גם אם נגיד שרק ברכת על המילה, זה שווה 10 זהובים, אומר הרשב"א, איזה טיפש אתה? מה, אתה לא עושה זה מול זה? ברית מילה, אם אתה מעל, אתה מקיים, 10 זהובים אתה מרוויח. ואילו ברכת, ואילו, אם הוא משלם לך כמה אתה מקבל, רק דינר אחד. אם אתה לא מקבל את הדין, אם הוא לא משלם לך, אתה מפסיד 10 זהובים. אתה עושה חשבון נכון, תהיה ביזנסמן. כך טוען הרשב"א בטענה השנייה שלו. ועוד שהאיש הזה רוצה בדינר אחד, הוא מניח 10 זהובים על כל ברכה וברכה של שכר ברכה אחת, 10 זהובים? זאת אומרת, זה לא רווחי מה שאתה עושה. זאת אומרת, טעם שני אומר הרשב"א, למה המועל לא ידרוש תשלום? תשובה, למה המועל לא ידרוש תשלום? בגלל שאתה מרוויח פה 10 זהובים על כל ברכה. אפשר להגיד בדרך רמז שמפה יהיה אסמכתא למה שהחתם סופר אומר, למה ששאלת שבוע שעבר, האם המועל מעשיר? והבאתי לך שהחתם סופר אומר שכן מעשיר. אז מה אפשר להגיד אסמכתא לזה? מזה שכל ברכה וברכה שהוא מרוויח, הוא מרוויח עוד ברכה, זה לא 10 זהובים. מילא השם משפיע עליו בכל צורה אחרת להרוויח את אותם 10 זהובים. בא הרשב"א וטוען טענה שלישית. אומר הרשב"א, הרי כתוב בפסוק, ימול בשר עורלתו. כתוב מי? וביום השמיני ימול בשר עורלתו, כתוב מי ימול? לא כתוב מי ימול.
אומר למה? כי במקום שהאב יודע על המול או שהוא נמצא, אז הוא קודם לכולם. אבל במקום שהאב לא יודע על המול ושהוא לא נמצא במקום, מי מלא ימול בשר אורלתו זה כל ישראל. זאת אומרת, הבדין חייבים למולו, ואם הבדין חייבים למולו, אז כל, אומר מפורש ברשב"א, שהמוהל נכלל בתורת בית דין. ואם בדין חייבים למולו, אז אתה המוהל עכשיו נעשית במקומם, כיוון שמה מדובר בציור של הרשב"א? שאין מוהל אחר באותה עיר. אז רק אתה נמצא, אם רק אתה המוהל האדון הנכבד, רוצה לקיים את, יודע למול, ממילא אתה נכלל בתורת בנין, אתה חייב למול. למה שאני אשלם לך? ולכן, אם אין להביא הבן לשלם, אתה חייב למול, ואם אתה לא רוצה למול, בדין קופים אותך. נמצא בדברי הרשב"א, רבותיי, שלוש פירושים, שלוש טעמים ברשב"א כתוב, יש בהם נפקא מינה. טעם ראשון אומר הרשב"א, למה המוהל לא ידרוש תשלום? בגלל שהוא לא. מה שאתה אומר, אתה צודק, אבל זה לא ברשב"א כתוב. אחד, בגלל שאתה מתנגד זרעו של אברהם, אם אתה מבקש תשלום, אתה לא עושה חסד, וזה דרכו של אברהם לעשות חסד. טעם שני אומר הרשב"א, כי כל ברכה שווה 10 זהובים. וטעם שלישי אומר הרשב"א, שאתה נהיה בכלל תורת בדין, ואם אתה נכלל בנעליים של בדין, ממילא אתה חייב למול כמו כולם, ואתה מועל בעינם. מה נפקא מינה בין הטעמים בין הרשב"א? כמה נפקא מינות? נפקא מינה ראשונה, פה מה שיוצא ברשב"א, קודם כל צריך לשאול פה את השאלה, את מה שהוא טען, אבל זה שאלה על הרשב"א. למה הרשב"א לא כותב מדין מה אני בחינם, אף אתם בחינם? מה שהגמרא דרשה בנדרים למד זין עמוד א' ובחורות כפתת, ורש"י הביא את זה גם בקידושין ונחת עמוד ב', ודומה וגם בתוספות בכתובות בדף קופי עמוד א' למטה. מה אתם בחינם? מה אני בחינם? אף אתם בחינם. אז מה לימוד תורה בחינם? גם המצוות בחינם. זאת אומרת, אסור לדרוש שכר על קיום מצוות. אם אסור לדרוש שכר על קיום מצוות, למה הרשב"א לא כתב ועוד? או שזה יהיה עיקר הטעם. הרשב"א אומר לך שלוש טעמים יפים מאוד. למה אבל הרשב"א בורח מהטעם לכאורה העיקרי שאסור לדרוש שכר על קיום של מצוות? זו שאלה שאנחנו עכשיו נטפל בה בעזרת השם. כמה יש? אבל לפני שנגיד את התירוצים, שברדב"ז שראינו בתחילת השיעור מה כתוב, שהמוהל הוא לא עבד של אף אחד, ואז לא צריכים, הוא לא, איך תקוף אותו, מי יכול להכריח אותו? אבל הרשב"א אומר שבמקום שיש מוהל, מקום שאין מוהל אחר, כן קופים אותו. אז כבר ראינו מחלוקת בין הרדב"ז לבין הרשב"א. אפשר להגיד שמה הסברת מחלוקתם של הרשב"א והרדב"ז? מה המחלוקת שלהם? מה יסוד מחלוקתם? אפשר להגיד שהמחלוקת שלהם, האם המוהל נכלל בתורת בדין או לא. הרשב"א לומד שהמוהל נכלל בתורת בדין. אם הוא נכלל בתורת בדין, ממילא כופים אותו. אבל הרדב"ז יגיד לך, יש לך בית דין. ביום השמיני מול בשר אורלתו יש חובה לבדין במקום שהמוהל לא יכול, במקום שאבי הבן לא נמצא. מאיך יתיתי לחייב כל אדם פרטי כגון מוהל וכדומה? הוא לא נכלל בתורת בדין. ככה חשבתי להסביר, אולי ככה הרדב"ז למד. שהמוהל הוא לא נכלל בתורת בדין, ואם הוא לא נכלל בתורת בדין, ממילא אתה לא יכול לקוף אותו. אבל הרשב"א אומר לך, לא, בדין זה לא מי שרק יושב בהוראה של בדין. בדין זה הכוונה חובת כל הציבור, אלא מה? בשם בדין זה כל מי שהוא נכלל באותו. אם הוא שוחט, אז הוא נכלל בתורת בדין של עניין שחיטה. איך היה אומר עליו השלום הגאון רבי שלמה זלמן אוירבך? היה אומר שמי שהוציא ספר על נושא מסוים הוא גדול הדור באותה הלכה. אחד הוציא ספר בהלכות שעת נז, שאלו את רבי שלמה זלמן אוירבך בשאלה הזו, תשאל אותו בהלכות שעת נז, ההוא מנקר, תשאל אותו בהלכות ניקור, כן? יש יחידים שיכולים להשיב לך בכל התורה כולה, כמו שהגמרא אומרת בשבת קי"ד עמוד א', איזה הוא תלמיד חכם? ששואלים אותו בכל מקום, אפילו במסכת קלה. היום על כל אחד שזה, מברכים עליו כבר כל מיני ברכות. צריכים לשים לב שלא יהיה ברכה לבטלה, חס ושלום. אז זה אחד. אז יוצא לנו זה עניין של בין הרדב"ז לבין הרשב"א לגבי כפייה. עכשיו, אמרנו שברשב"א מדויק פה
כמה נפקמינות. נפקמינה אחת, האם כופים את המועל למול? רק לפי הטעם השלישי של הרשב"א. אבל לפי הטעם הראשון, מאיך איתיתי שנקוף אותו? שלפי הטעם שאנחנו אומרים שדרכו של אברהם לעשות חסד. דרכו של אברהם לעשות חסד, אני המועל לא רוצה לעשות את החסד הזה. מה, למה שתקוף אותי? לפי הטעם השני של הרשב"א, גם כן של, של עניין של זהובים, גם כן לכאורה לא נקוף אותו. אז זאת אומרת, רק לפי הטעם השלישי של הרשב"א, יש עניין של כפייה. עוד נפקמין אפשר להגיד ביניהם, אם יש מועל אחר, האם המועל יכול לדרוש שכר או לא? זאת אומרת, יש כך בעיר שני מועלים. עכשיו, אבי הבן רוצה דווקא את ראובן. שמעון, הוא לא רוצה אותו, הוא רוצה עכשיו את ראובן. ראובן, האם ראובן יכול להגיד לו, מה אתה רוצה ממני? לך לשמעון. האם גם באופן כזה יכול לדרוש או לא? לפי הטעם הראשון והשני, יצא שמועל לא יבקש תשלום. למה לא יבקש תשלום? או בגלל זרעו שהוא, שזה מתנגד לזרעו של אברהם, או בגלל שזה עצמו שהוא מועל, הוא מרוויח ברכה, הוא מקבל זהובים, 10 זהובים. אבל אם אני אומר לפי הטעם השלישי של כפייה, אז כפייה זה רק שאין מועל אחר. אבל אם יש מועל אחר, אינה חינמי, ואתה רוצה דווקא אותי, אני יכול לדרוש תשלום. באמת כך כותב מרן החידה בברכי יוסף, ביורד הערי סמך א' סעיף קטן ה', כתב מפורש, בפרט במקום שאבי הבן סיכם עם אותו מועל, מקום שיש מועל אחר. עכשיו, מה שאלנו? שאלנו, אבי רפאל, כבודו יכול לסגור? מחילה. שאלנו עכשיו, למה הרשב"א לא הביא את הטעם של מה? של מה אני בחינם, אף אתם בחינם. אתם יודעים למה הרשב"א לא הביא את זה? כי יש כמה וכמה אופנים שמותר למועל לדרוש שכר. איפה מצינו שמותר למועל לדרוש שכר? בכמה אופנים? אז אני מסכם לכם. אחד, שכר טרחה. שתיים, שכר בטלה. יש הבדל בין שכר טרחה לבין שכר בטלה. שלוש, יש פעולות שהן נלוות למצווה. ארבע, אם יש אחרים שיכולים לקיים את המצווה. חמש, יש לי את המילה עצמה ויש לי את הרפואה ששייכת במילה. שש, במקום שיכולים לתבוע חס ושלום אם יקלקל, ממילא יכול לדרוש שכר הרבה אפילו למפרע. הבנתם? זה שש נקודות שסיכמתי לכם. עכשיו אני אסביר לכם את מה, מה שאמרנו. הדבר הראשון שאמרנו, שיש לנו שכר טרחה, שהמועל יכול לדרוש שכר טרחה. איפה למדנו שאפשר לדרוש שכר טרחה על מצווה? איפה ראינו שאפשר לדרוש שכר טרחה על מצווה? אז יש לזה כמה וכמה ראיות שאפשר לדרוש שכר טרחה. הראשון, זה מה שכותב הרמב"ן בתורת האדם, והביא לנו את זה הטור, ונפסק להלכה ביורד דעה בסימן שין למדוו בסעיף ב'. כתוב שמה, הגמרא אומרת בקידושין, בדף נ"ח עמוד ב', שיש הבדל, הגמרא מקשה סתירה, בין המשנה במסכת קידושין נ"ח עמוד א' למטה, לבין המשנה במסכת בחורות בדף כ"ט עמוד א'. שם מדובר לגבי הזעת מחטאת. כן? לגבי הזעה, מהזעה של אפר פרה, או מחטאת. אז הגמרא אומרת, האם אדם שמביא את זה, המשנה אומרת בקידושין, אדם שמקדש אישה בתרומות ומעשרות, או מקדש אישה בהבאת האפר, או בהבאת המים מחטאת ממקום למקום, האם יכול לקדש בזה אישה? זה שווה כסף הדבר הזה? מגיע לו על זו ממון? אומרת המשנה, כן. אם קידש אותה מקודשת, שואלת הגמרא, איך מקודשת על שכר הבאה? הרי במשנה כתוב, בבחורות דף כ"ט כתוב, שאסור לדרוש שכר על הזעת מחטאת, על אפר מחטאת. כך שואלת הגמרא בקידושין נ"ח עמוד ב'. סוף פרק האיש מקדש, זה העמוד האחרון שם בפרק. מתרץ את הגמרא בסוף הפרק, אמר רבי, יש הבדל. יש הבדל בין ההזעה עצמה לבין הזמה, לקיים את המצווה עצמה. על מצווה אתה לא יכול לדרוש שכר. אבל על הטרחה שהבאתי את המים ממקום זה למקום זה, על זה אני כן יכול לדרוש שכר. ממילא יש פה שווה כסף. רבנו חנן יש לו פירוש אחר, אני אסביר לכם את רש"י. שכר ההבאה, אפשר גמרא קידושין, מחילה? אני רוצה לקרוא שם את לשון רש"י.
רש"י אומר שם בקידושין ונחת עמוד ב', תודה רבה. זה לא מורכב מה שאני אומר, זה פשוט וזה יפה, וזה כל כך מתוק, כל כך כל כך מתוק, התורה שלנו מתוקה. נפתח בדיוק, תראו מה זה, השתבש שם אותו דף. כן. בשכר הבאה, אומר רש"י, בשכר ההבאה האפר ממקום למקום, זה שהבאתי את האפר ממקום פלוני למקום פלוני, ושכר מילוי המים, זה שמילאתי את המים וטרחתי, דמילתא דתירהי, ורחמנא לה רם יעלה, עליי, התורה לא חיבה את זה, ושאלה למשקל האגרא, יכול לקחת על זה שכר, לכן מקודשת. אבל המשנה בבחורות מה מדברת? בשכר הזהב וקידוש, דליקה תירחה, ושכר לימוד מצווה הוא נוטל, והתורה אמרה, מה אני בחינם, אף אתם בחינם, מה כתוב פה בדברי רש"י, מה כתוב בגמרא בקידושין ח' עמוד ב', שיש הבדל בין שכר מצווה עצמה לבין התירחה במצווה. אני לא מדבר כרגע על תירחה בגוף המצווה, שזה יש מחלוקת באחרונים בתו קוף פי ה', האם מותר לדרוש על זה שכר או לא. אני מדבר על השכר של הכשר המצווה, על הבאת הדבר, על כזה דבר, אני כן יכול לדרוש, אין בעיה, זה גמרא מפורשת בקידושין, הוא נחת עמוד ב', ממילא מה עלה לנו מכאן, ששכר תרחה אפשר לדרוש גם בקיום המצווה, זאת אומרת, זה שעכשיו אני הולך לקיים מצווה ואני תורח ממקום למקום, בוא נגיד, אם נתרגם את זה לעניין שלנו, מוהל, אם עכשיו אתה מביא לו את התינוק עד הבית שלו, עד הבית הכנסת של המקום שלו, הנה חינמי, אין לו בזה תרחה, הוא לא יכול לדרוש שכר. אבל אם הוא הולך ממקום למקום, מעיר לעיר, משכונה לשכונה, מקרח לקרח, על זה שהוא טרח ללכת על ההליכה, על עצם ההליכה, הוא יכול לדרוש שכר. וכך כותב מפורש הרמב"ן לגבי רופא. איך רופא יכול לרפות ולדרוש תשלום על הרפואה? הרי שוב, מה אני בחינם, מה אתם בחינם? אומר הרמב"ן בתורת האדם, הוא מביא את הראייה הזו מקידושין נ"ח, כמו שלגבי שכר הבאה של שכר מילוי המים, או שכר הבאה של האפר ממקום למקום יכול לדרוש על זה שכר, שכר תרחה, אומר הרמב"ן, גם הרופא שהוא תורח לבוא לחולה וכדומה, שהוא תורח בדבר הזה, ממילא יכול לדרוש שכר עבור התרחה. אומר ארוך השולחן, ארוך השולחן, אתם יודעים, זה התורה תמימה. תורה תמימה, כולם מכירים, את מוולוז'ין. הוא היה הדוד של הנציב מוולוז'ין. אז הוא אומר, גם כן, מה זה נקרא שכר תרחה לגבי רופא? הוא אומר, זה שהרופא כותב לך מרשם, המרשם שהוא כתב לך, זה נקרא שהוא תרח עליך. או שהוא כותב, אומר הרזה, או כשהוא הולך את הרופא אצל החולה, כמו שהבאנו מקודם. וככה הוא מביא גם בסוגיה, בחוש משפט בסימן ת' לגבי שכר הדיינים. כתוב לגבי שכר הדיינים בגמרא בכתובות בדף קופה עמוד א', גם בשולחן ערוך בחוש משפט בסימן ת', כתוב שמה, היו בירושלים 394 דייני גזרות. היו גוזרי גזרות בירושלים. כנגדם, אומרת הגמרא, היו 394 בתי כנסת. וכנגדם היה 394 בתי מדרש, וכנגדם היה 394 תלמודי תורה בירושלים. אני לא יודע אם היום הגענו בירושלים עדיין ל-394 תלמודי תורה, אבל כן הגענו לעשרות עשרות תלמודי תורה. אנחנו מחכים שנגיע למספר הזה. כן, זה גמרא בכתובות בדף קוף ה' עמוד א', שואלת הגמרא שם, קושיה עצור, שואלת הגמרא, מראה, היו נוטלים שכר 99 מנה מתרומת הלשכה. לא רצו, מוסיפים להם. הגמרא מבינה באה ואמינה, מה הכוונה לא רצו, מוסיפים להם? אתו ברשי עסקינן, שמה, שהם נוטלים שכר לדון יותר מכדי חייהן? מתרצת הגמרא, אלא לא, אלא לא סיפקו, זאת אומרת, מה שהבאת להם זה לא היה מספיק להם. אף על פי שלא רצו, מוסיפים עליהם. זאת אומרת, הפוך, מדובר בצדיקים. גם אם אתה לא רוצה, אנחנו מוסיפים לך. שואלים תוספות, קושיה עצומה. ריבונו שלו, מה כתוב פה בגמרא? שדייני גזרות, דיין, מאיפה היה מקבל שכר? מתרומת הלשכה.
שואלים תוספות, איך הוא מקבל שכר והכתיב ושוחד לא תיקח? הפני יהושע מסביר שכוונת תוספות לשאול מצד מה אני בחינם, אף אתם בחינם. הרי אסור לדרוש שכר על קיום של מצוות, וכיוון שאתה מצווה לדון ממילא, אתה לא יכול לדרוש שכר. אומרים תוספות שני תירוצים. אומרים תוספות, אומר הבמותם, משום דלא אסור אלא מבעלי דינים, אבל לכם של ציבור. תירוץ שני, זה מה שאני. ורבי מפרש, דהך עליו בתורת שכר היו נוטלים. זה רציתי להגיד את התירוץ השני של התוספות. לאו בתורת שכר היו נוטלים, אלא הכה כל שעה היו יושבים בדין, ולא היו עוסקים בשום מלאכה, ולא היה להם במה להתפרנס, והיה מוטל על הציבור לפרנסן. שמעתם מה תוספות מתרצים? איך דיין מותר לו לדרוש ולקבל שכר על הדין? תשובה אומר תוספות? הבנתם? איך הוא דיין דורש תשלום על הדין? תשובה? אין לו שום פרנסה אחרת, אז הוא מוטל על הציבור, הוא אין לו שום מלאכה, במקום כזה הוא יכול לדרוש תשלום. מה אני בחינם, אף אתם בחינם, לא נאמר במקום כזה שאין לו במה להתפרנס. זאת אומרת, איך הוא לוקח, עכשיו אז תשאל שאלה אחרת, איך הוא לוקח מתרומת הלשכה? הרי תרומת הלשכה היו, זה רק קורבנות ציבור. זה היה, כל הכסף שהיו תורמים בתרומת הלשכה, זה היה בשביל קורבנות ציבור. זה קושייה נכונה, אם אתם מקשים אותה, ותוספות מקשים אותה בכתובות כ"ו עמוד ב' למעלה, וגם בתוספות מסכת שבועות בדף י' עמוד ב', ותוספות מתרצים שני תירוצים. תוספות מתרצים, תירוץ אחד, אומרים תוספות שלב בדין מתנה עליהם. לב בדין מתנה עליהם, שכשאתה תורם, כשהציבור תורם את הכסף, זאת, תירוץ אחד, אומרים תוספות שלב בדין מתנה עליהם. זאת אומרת, חכמים התנו שכש... אנחנו מקבלים, לוקחים את הכסף בתרומת הלשכה, אנחנו מתנים גם כן שנוכל לשלם בזה כל דבר לציבור, ומכלל זה גם דייני גזרות. זה נפקמינה, עוד מעט נראה שזה ממילא הוא הדין גם לגבי מועל, מועל של הציבור, שהוא מוטל על הציבור ואין לו שום פרנסה אחרת, לפי זה יהיה מותר לו לקחת גם מכספי הציבור, מתרומת הלשכה. זה תוספות מתרצים בכתובות כ"ו עמוד ב' למעלה. בשבוע... תוספות מתרצים שם תירוץ אחר, אומרים תוספות שדל ענייני הציבור שהם צריכים, ולכן ממילא לא שנה קורבנות ציבור ולא שנה דייני גזרות, הם באים לעשות כל מיני דינים ציבור, ממילא דעת התורמים, דעת התורמים שבשעה ש... לפי התירוץ של תוספות שתירצנו מקודם בכתובות קופי עמוד א' למטה, אפשר לתרץ עוד תירוץ על הקושייה הזו. הרי מה תוספות פעם אמרו יסוד? אמרו תוספות יסוד. אומרים תוספות שבמקום שהדיינים יושבים כל שעה בדין, ולא עוסקים בשום מלאכה, ולא היה להם במה להתפרנס, והיה מוטל על הציבור לפרנסם. מה נקשה? הרי הכסף הזה מאיפה היה? לתרומת הלשכה. תשובה, תשובה. אומרים, יגידו לך תוספות, כן, זה תירוץ שלי לפי התוספות, זה מתבאר. עוד תירוץ, תירוץ שלישי על הקושייה. שתוספות יגידו לך, תירוץ אחד אומרים לב בדין מתנה עליהם, תירוץ שני אמרנו דעת התורמים עצמם, תירוץ שלישי, כיוון שמוטל על הציבור לפרנסם, ותרומת הלשכה, כל המהות שלה זה כספי ציבור, אז מה לי קורבנות ציבור ומה לי דייני גזרות? זאת אומרת, כל מה שנכלל בתורת הציבור, צריך לשלם להם. ואם צריך לשלם להם, ממילא, גם את הדבר הזה צריך לשלם להם. לפי זה, מוהל שיושב בכולל, מועל שאין לו פרנסה אחרת, אין לו שום פרנסה, כל הפרנסה שלו זה רק ממילה, ממילה יהיה פשוט שיהיה מותר לו לבקש שכר על הברית מילה שלו. ככה החשבון יוצא פשוט לפי מה שאנחנו אמרנו. כן? יכול להיות שאפשר לחלק בין מועל שהוא מוטל על הציבור לבין מועל שהוא לא מוטל על הציבור. זאת אומרת, מועל שהציבור אמרו, אנחנו רוצים אותו שהוא יהיה המועל שלנו. לבין אם מועל שלו, יש מה לפלפל בזה מדברי התוספות יום טוב במחורות, אבל זה כבר... עוד סעיף, ואני לא אכנס איתכם יותר לזה. על כל פנים, מה שיצא לנו מפה, ששכר תרחה מפורש שמותר לדרוש. כמו שראינו לגבי רופא, אותו דבר ראינו גם לגבי שכר הדיינים בחוש המשפט סימן ת', אותו דבר אנחנו רואים גם בחוש המשפט סימן למדלת לגבי שכר העדים, אותו דבר, שזה שמבקשים מהדיין בוא למקום פלוני לדון,
או בוא אתה ותעיד במקום פלוני, על השכר הטרחה הזו, אני משלם, כך מפורש גם בתז, בחושן משפט בסימן למדלת, והוא השווה את זה גם לרשי בקידושין, שראינו שרשי אמר ששכר הבאה, זה שהוא טרח להביא את המעזעה, או את האפר ממקום למקום. כך יוצא. יוצא לנו מכאן, עד כאן יוצא ההכרעה שלנו, שמוהל, שתורח ללכת ממקום למקום, יכול לדרוש שכר עבור זה שהוא טרח לבוא ממקום למקום. אז הנה לך שכר טרחה זה אחד. שתיים, כך כותב גם ארוך השולחן, בחוש משפט בסימן ת'. שתיים, יש לך שכר בטלה. בשכר בטלה, זה מפורש כתוב בכתובות שמה בקופי עמוד א', ששכר בטלה זה אומר, אני עכשיו עוסק, בוא תרפא אותי. אתה עכשיו אומר דבר יפה, איזה שכר צריך לשלם לו? כמה שכר צריך, כמה שכר בטלה שצריך לשלם? אז יש בזה מחלוקת בראשונים, ומחלוקת בין מרן לבין רמה, בהלכות עבדה ומציאה, זה עוד עניין, אני בכוונה לא רוצה להגיד כמה השיעור של השכר בטלה, אני לא מדבר כרגע, אבל צריך לדעת שכן שכר בטלה הוא כן משלם. זה מפורש, גם ביורה דעה, בהלכות תלמוד תורה בסימן רש ממבב, גם בשולחן ערוך בחושן משפט בהלכות עבדה, בסימן רס המחהי, וגם בלחות, ביורה דעה בסימן שין למדבב לגבי רופא, בכמה וכמה מקומות רואים את זה, וזה מוכח בגמרא ובראשונים בבחורות כפתת, שגם על שכר בטלה שהייתי יכול לעסוק במלאכה בזמן הזה, דורש תשלום, יכול לדרוש את התשלום שלו. כן? אז יוצא מפה שיש לנו עוד עניין. אם יש לך שכר בטלה, אני יכול, אז אחד, יש לנו שכר, תראה, שתיים, יש לי שכר בטלה. אלא מה? אני רוצה לדייק ולומר שבשכר בטלה, גם בסמע הזה ככה מבואר, שבשכר בטלה צריך לדעת שזה דווקא במקום שהוא מתעסק במלאכה. במקום שהוא לא מתעסק במלאכה ורק אתה בא אליו ואומר לו, בוא עכשיו, בוא תמול את הילד שלי, בוא תעשה כך וכך, ואין לו במה להתבטל, והוא לא מתבטל מכלום, ורק עכשיו הוא אומר לך בשביל להוציא ממך כסף, אז בזה לא אמרנו שהוא יכול, שהוא דורש תשלום. זאת אומרת, במקום שהוא עובד ויכול לעסוק במלאכה, וזה משעות העבודה שלו שהוא עוסק בהם במלאכה, באופן כזה אני אומר שיש שכר בטלה. אבל עליו אחי, אני לא אומר שזה שכר בטלה. לא. למה לא? כי שכר טרחה זה עצם הטרחה שאני טרחתי. שכר בטלה, הפוך, שכר טרחה זה יותר קל משכר בטלה. לא, שכר בטלה זה עצם זה שאני מבטל ממלאכה. אם אני לא בטל ממלאכה, אני לא יכול לדרוש. מצד שכר בטלה אני לא יכול לדרוש במקום שאני עוסק, במקום שאין לי מלאכה אחרת. אבל מצד שכר טרחה שאני הולך, זה אני כן יכול לדרוש. הבנת? יש שכר טרחה, זה אחד, יש שכר בטלה. שלוש, אפשר, אני ממש מתמצת לכם פה סוגיות, סוגיות על גבי סוגיות. שלוש, רגע, שלוש. מה? יפה. אתה שואל, האם בשבת מועל שמעל, אם יכול לדרוש, הרי אסור לדרוש שכר על קיום מצווה, על שכר שבת. יפה אתה שואל. הקושיה שלך, גם באור החיים שנבב, גם בתו קוף פה, האחרונים הקשו אותה שמה, בית מאיר, שדה חמד, כולם הקשו את הקושייה הזו. תרצו כמה תירוצים, אחד מהתירוצים שבהבלעה. הרי הוא בא יום לפני, הוא מסתכל, או שהוא בא יום אחרי, הוא בודק. אז מלא זה לא נקרא שכר שבת. מלא זה לא נקרא שכר שבת. כמו קורא בתורה, כמו שליח ציבור, חזן, כמו משורר בבקשות, שמשורר לך שמה ברון יחד כוח ובוקר במקם חוסני. גם אז הוא מכין, בטח שהוא מכין. הוא ישן מוקדם, הוא שומר על הגרון, בדרך הוא מזמזם ומפזמן את הפזמונים. דבר שלישי, זה שכר עבור פעולות הנלוות אל המצווה. זאת אומרת, זה שאתה מל, קיימת את המילה והלכת לבית, אבל יש משהו שהוא נלווה על זה, כן? כמו שאמרנו, הוא בודק לפני, הוא בודק אחרי, הדברים האלה, אחריות זה אותם, זה אפשר להביא ראיה מלכות גיטין. שבלכות גיטין כתוב, המרן כותב שמה לגבי עדי הגט, באבן העזר סימן כופלה מעד סעיף חף א', כתוב שהעדי הגט לא יכולים לדרוש שכר עבור עדי הגט שלהם. אומר הרמה, ויש אומרים, אומר הרמה, אם עדי הגט
אומרים לטוענים בבית הדין, הרי אם יתקלקל לנו הגט או נאבד לנו, אתם תחייבו אותנו עכשיו על מה? על שכר הסופר ושכר הזה וכל כל העניין הנלווה לזה. אומר הרמה, ולכן יש אומרים שבמקום כזה יכולים לדרוש אפילו שכר מרובה. לפי זה אפשר לומר ולטעון את הטענה יפה שאתה טוען. שבמקום כזה שמואל יכול לבוא חס ושלום, אם חס ושלום קלקל, יכולים ההורים לבוא ולטבוע אותו, והיו מעשים לו תקום פעמיים צרה. אספר לכם כמה. סיפור אחד היה פה בירושלים, לפני כמה שנים, לא נזכיר את שמו, מואל שלא עליכם בטעות טעה, מחמת הפזיזות וכדומה, טבעו אותו ההורים במיליון שקל. סיפר לי גם, מואל חשוב פה בירושלים, שיום אחד קרא לו המואל גיאת, יהודה גיאת. הוא מומחה גדול. אז הוא מואל יהודה גיאת, קראו לו יום אחד מבני ברק, אמרו לו שמתקשר אליו מואל, כולו בוכה. אומר לו, רב יהודה, מה? אומר לו עליכם, בזמן שהוא חתך, בטעות השם ישמו חתך, גם זה תעתרה איתו ביחד. עכשיו מה יעשו? עכשיו השם ישמו, שהילד לא יסריס, לא יוכל להביא ילדים. אמר לו יהודה גיאת, אני הרגע לוקח אותו, אני בא אליך. לבנתיים, תיקח את זה, הוא מומחה גדול, תיקח את זה, שים את זה במקפיא מיד. פחות משעה הוא הגיע מאז שזה קרה, תוך שעה הוא הגיע, ואז עשה, הוא באומנות שלו תפר את כל המקום, והילד הזה ברוך השם חזר והכל רגיל, מתפקד רגיל. היה סיפור לא מזמן, שבא אמא אצל הרב קוק, אני לא הייתי נוכח שם, אחי היה נוכח שם. אז אני מספר לכם את זה מכלי שני, כבר לא מכלי ראשון, כלי ראשון זה שאני הייתי נוכח. כלי שני זה אחי. אבל סוף סוף גם הוא סיפר לי, הוא היה נוכח. אומר, אמא אחת באה, כולה בוכיה לרב, שהשם מרחם, המואל כשחבש, חתך הכל בסדר, הכל טוב. אבל החבישה שהוא חבש, חבש אותה חזק, ולא עליכם נהיה נמק במקום. אתם יודעים כמה רגישות צריך, אתם יודעים מה הכי קשה במלאכת המילה, ובעזרת השם אנחנו נקדיש שיעור אחד שלם על אומנות, על מעשה המילה בעזרת השם. אבל אקדים לכם את המאוחר, כמו שאומרים. אחד, יש שני דברים שהם הבסיס, המילה היא מורכבת מהרבה דברים, אבל יש שני דברים שהם בסיסים מאוד בכל עניין מעשה המילה. 80% מכל מעשה המילה, אתם יודעים מה זה? זה התפיסה. התפיסה של העורלה שאתה לוקח, זה 80% מכל מעשה המילה. לכן כשאדם הולך ללמוד מילה ממועל מקצועי, אז זה הדבר שהוא מאוד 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 מקפיד מאוד, שהמועל שהוא הולך לעתיד להיות מועל, להעמיד מועל רציני שיודע באמת כמה השיעור של התפיסה, איך תופסים, קצת תופסים, מאיזה צד אתה בא, וכשאתה תופס, שתראה ותוודא שהעטרה יורדת למטה, לא 80%, לא 99.99, אלא 100/100 שבמאה. לכן, היעבץ אומר שיש לוקחים את מהת ההפרדה. למה יש כאלה לוקחים את מהת ההפרדה ועושים? כי כשאתה לוקח את מהת ההפרדה ואתה מכניס אותו עד למטה, אז אתה מרים, ממילא אתה הפרדת את אור העורלה, והרבה פעמים גם את אור הפריאה, מהעבר עצמו, ואז יוצא שכשאתה מושך, העטרה יורדת למטה, ואז אתה מכניס את המגן, ובעזרת השם אין לך ניסיונות. כן? זה דבר אחד. דבר שני, תדעו לכם באומנות מעשה המילה, שהיא מאוד מאוד חשובה, ולא פחות מהתפיסה, זה מעשה החבישה. אם תעשה את זה רפוף מדי, רופף מדי, אדוני, יקראו לך באחד בלילה, ויגידו לך, אדוני, הילד מדמם. גם אם לא יקראו, אבל הילד מדמם, לא תמיד האישה היא בפוקוס. אתה אומר להם לעשות אמבטיה בשעה 12, והתקשרים אליך בשעה 8 בערב. כבר דרב, לא עשינו עדיין אמבטיה, עכשיו מה נעשה? איך נוריד את התחבושת? אתה אומר להם בעל פה, אתה כותב להם על הדף, שצריך לשים לך שמן בכל תחבושת, כל החלפה. לא שמנו תחבושת, אני הייתי חלשה וגם אמא שלי שאני אצלה הייתה חלשה. אתה יודע למה הייתה חלשה? למה הייתה 3 שעות יום לפני כן אצל המאפרת והספרית, אתה מבין?
אתה שומע מה אומר? אתה יודע שהמנהג פשוט בטבריה, שמואל מגיע לעשות אמבטיה לתינוק, ושר לו שירים, ועושה לו מעוולת ודברים, זה כבר בצה, זה על כזה דבר, זה לכול העלמה יכול לדרוש את השלום. והם דרשים, והם דרשים, אלה שעושים את זה, דורשים. יום אחד, בא אליי מישהו באיזה קיבוץ קרוב לטבריה, אומר לי, נולד לי נכד, ואני רוצה שאתה תמול, למה אתה זמר טוב? אני רוצה שתבוא למול. אמרתי לו, בסדר. עכשיו אני יודע, יש לו קוטג', אמרתי, הוא יש לו קוטג', יביא לי גבינה צהובה לכל הפחות, גם טוב. באתי רב, ביקש ממני לבוא יום לפני. עכשיו אמרתי לכם כמה פעמים שאני מועל, אם זה בטריטוריה של קרוב, אז אני בא גם יום לפני. מוכן לבוא גם יום לפני, אפילו שאני לא רואה בזה תועלת גדולה, אלא אם כן יש ברית חריגה. במקום שיש ברית חריגה, או יש, היה לילד צהבת גבוהה, וכל מיני דברים מסוימים, אז פעמים שיש עניין שמואל יבוא, עליו אחי אין סתם עניין שמואל יבוא, אם זה בקרבת מקום, וזה עושה נחת רוח להורים, בפרט אם לא מכירים אותך לפני, אז למה לא? בשביל הכירות וזה, כדאי לבוא. טוב, אז אני בא יום לפני. בא יום לפני, יושב איתו, בודק את התינוק, הכל בסדר. אתה יכול להיות רגוע. טוב, אז הוא אומר לי, כבוד הרב, מחר בברית, תזמר לנו, אל תדאג. הוא אומר לי, אני משלם. אמרתי לו, אני לא דורש תשלום, מיד. אמרתי לכם שאני לא דורש תשלום. עוד לא הסברתי לכם למה אני לא דורש תשלום, אבל אני לא דורש תשלום. על כל פנים, אומר הרש, אומר לך, אני בא לברית, עושה לו מנהה, מה זה שירים, מה זה ברית, הכל, באמת, לאלה, לאלה מן כל ברכתה. אני מברך כל ילד שככה יהיו לו בריתות. מה זה בצורה יפה, בצורה מפוארת? עכשיו, מה זה מנה ראשונה מביא שם, מנה שנייה? עולם, תזמורת! יש אנשים, אני אומר לכם, מביאים תזמורת לברית מילה. אתה לא מבין מה הולך שם? חתונה. אחר כך, יום למחרת, באיזה שעה אתה בא להוריד תחבושת? אמרתי לו, תעשה, לא, אתה עושה מקלחת. אמרתי לו, בסדר, עשה לו מקלחת. שודקתי. באתי, עשיתי לו מקלחת. בקיצור, ברוך השם, הכל מצוין, נותן להם את כל ההדרכות. בקיצור, באמת, לקח לי המון זמן כל זה. עכשיו, כל פעם נוסע, הולך, חוזר, נוסע, הולך, חוזר, נוסע, הולך, חוזר. מוציא לי בסוף, לא מגזים אתכם, ככה סטפה של 100, של מאות. ככה, אני לא מגזים אתכם. כמה אלפים יש שם? לא ספר, יותר מ-10,000 שקל. ואז הוא אומר לי, כבוד הרב, הנה זה המאה הראשון, הנה זה המאה, עכשיו זה לעד כל המשפחה, אבל אני כובש את עצמי, הנה זה המאה השני, הנה זה המאה השלישי. כבוד הרב, זה יפה, נכון? זה בסדר. אמרתי לו, בכלל אתה לא צריך להביא לי כלום, תודה רבה, יישר כוח. אני אומר, ריבונו של עולם, אל תדברו גבוהה גבוהה, יצא עתק מפיכם, יש לך בלי עין הרע קוטג', שלוש קומות, וילות, יש לך אוטו פורשה, אתה מין של מיליון שקל נוסע בכביש. אני לא אומר לכם, תשאר אני אומר לכם, אומר לכם ברצינות, אני אומר לכם, רק את הזמן של השכר בטלה שלי, מה זה 300 שקל? רק התכשירים שאני משתמש איתם, איזה תכשיר? אני משתמש בתכשירים הכי יקרים שיש. הכי יקר, הכי טוב. הכי the best, the best של the best. רק הזמן, לא חזור. ועוד מוציא לך ככה, ואומר לך, כבוד הרב, זה בסדר. עכשיו אני יודע שאם אני אגיד לו 1,000 או 1,500, או מה שאני אגיד לו, אני יודע שהוא ייתן. אבל לא, אני בלי נדר, לא דורש תשלום. יום אחד, מישהו קורא לי בברית, וזה בראשון לציון. טוב, אני נוסע. נוסע לראשון, לוקח מונית. מה, אני אסע בכל הזבל של האוטובוסים, כל הטרחן, בשביל מה? כל השמירת עיניים, אני נוסע באותו, מי כדרכה אחרינה? נוסע במונית, וזה, איפה? הוא אומר לי, כבוד הרב, יש מסעדה, נקראת קייטרינג, בני הדייג. אמרתי לו, שהוא עד הבני הדייג? הוא אומר לי, כבוד הרב, זה על חוף הים. אמרתי לו, את מי מלים? הוא אומר לי, לא, על הדרך איזה כמה דגים גם כן, אולי תמול גם כן בדרך. טוב. עכשיו, אני לא מכיר אותו, הוא הגיע אליי דרך מישהו. אתה יודע איך זה עובר? זה עובר לסוחר. אני בא שם, עולם, איזה דגים. דעקה, יש שם דגים כשרים, לא כשרים, כן ככה, לא ככה. סיפור, חוף ים, בחול, עכשיו רח. כובש את פניי בקרקע, הולך, עושה ברית. היו שם חבר'ה מאלת. המשפחה שלו חבר'ה מאלת, פעה של אשתו.
ואני בא השתבח שמו ומנחה ודברי תורה נתתי להם במקומות של כאלה, אתה חייב, תנצל את הבמה, שיהיה רד שמיים, שיהיה חיזוק. יותר מהמילה עצמה זה כל המלווה לזה, אתה לא יודע כמה ירד שמיים, כמה קידוש השם אפשר לעשות. אני בא לשמה, בסוף מה מתברר? הבן אדם הזה השתבח שמו, בן פורת יוסף, בלי עין הרע, מליין, מליין. אמרתי, אני לא משקר את עצמי. אני הולך עם האמת שלי עד הסוף. אני לא דורש את השום, לא אכפת לי עני או עשיר. הבן אדם הוא יבואן לדברים מסוימים, למעלה מ-400 חנויות בארץ, שהוא מייבא להם איזה דבר מסוים, שהוא ברוך השם, פול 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 כמו שאומרים. תאמינו לי, לא דרשתי ממנו שום דבר. לא דרשתי ממנו כלום. אבל עכשיו הוא התווכח איתי שאני אקח, נתן לי כמה שקלים, אמרתי לו, תחסה לי את המונית. הביא לי 400 שקל, הלוך 200 שקל, חזור 200 שקל. אני אומר לכם, אתם יודעים איזה קידוש השם יש בזה? לא שאני אומר לכם עכשיו לספר על עצמי אחרים, יש הרבה מועלים ברוך השם שמתנהגים בדרך הזו, או בדרך יותר טובה מזו גם, בדרך הטובה הזו, בדרך הישרה, שלא דורשים תשלום. אם אדם רוצה לבוא ונותן מעצמו, אל תתמחר את המצווה. אל תתמחר את המצווה. שוב, אמרתי, שכר טרחה, אתה יכול לדרוש, שכר בטלה, אתה יכול לדרוש, שכר עבור הנלווה למצווה. כמובן שאנשים גם צריכים שיהיה להם שכל בקודקוד להבין שירק זה מאיך אני חי, ואל תהיה איזה, תתמוך בו, תיתן לו, תדע שהוא גם צריך שיהיה לו מה לקנות. ברוך השם, עכשיו יבול מוכרי הגיע, עולה יקר, יבול חול, עולה פה עגבניות, מוכרים פה בנדורה ב-10 שקל קילו, 9.99. אתה מוישלה, אתה טוען טענה יפה, למה לא דורשים? אז שלוש קבוצות יש במועלים. קבוצה אחת שלא דורשת שום דבר, קבוצה שנייה שלא דורשת, אבל אם אתה משלם להם הם לוקחים, קבוצה שלישית שדורשים, וגם אם נתת סכום וזה לא מספק אותם יגיד לך, אדוני, אב, יש שלוש קבוצות. עכשיו, יש בזה עוסק פטור, יש בזה דברים, שלא תחשוב, זה לא דבר של מה בכך. עכשיו, בוא נמשיך. אז יצא לנו מפה ששכר בטלה, שכר טרחה, שכר הנלווה, שכר רפואת התינוק גם יש לנו פה, או אמרנו שכר מחמת חשש הפסד ממון. כמו שאמרנו שאם חס ושלום יתבעו אותו, אז הוא אומר, שמע, זה מלא, אני יכול לדרוש. לפני. כל שכן מישהו, זה המלאכה שלו, במקום כזה מותר. אז מה שאלנו, למה הרשב"א לא כתב משום איסור לליטול שכר? תשובה, כי יש אופנים שמותר לדרוש שכר על קיום המצווה. לכן הרשב"א לא כתב. זה פשוט. יש לי בזה עוד תירוץ, אבל אני רוצה להמשיך. האם עד כאן דיברנו על מה? על אבי הבן, על מועל, אם מותר לו לדרוש שכר. ומה המסקנה יוצאת? האם מועל יכול לדרוש שכר או לא? תשובה, אם הוא תורח או מתבטל או שאין לו מלאכה אחרת, יכול לדרוש שכר במקום שיש מועלים אחרים. במקום שאין מועל אחר, כותב הרשב"א וכך פוסק הרמ"א ביורה דעה בסימן מסמך א', סעיף א', שיכול לדרוש, ששמה במקום כזה קופים אותו למול ולא ידרוש שכר. האם, רבותיי, וזה חלק הבונבוניירה של השיעור, האם ראוי לאבי הבן לשלם? כן. האחד, הרדב"ז אמר שמה שאם הוא משלם לו, ממילא יש לו יותר מוטיבציה לעשות. אז בשבילך, שאתה רוצה שהבן שלך ייצא הכל מדויק, ואני יודע שכואב לכם ומפרפר לכם בבטן, איזה מועל אתה תבוא תמול אם ישלמו לך או לא ישלמו לך? אם לא ישלמו לך, מה תעשה עבודם? עקף. אתה דופק את עצמך, אתה דופק את התינוק. אני יודע שזה מפרפר לכם בבטן. אני קראתי את הבטן שלכם. זה כאב לכם בתחילת השיעור. נכון, והתשובה היא שאף על פי כן, במקום שאתה מזמין חשמלאי, שהחשמלאי יודע שהוא מקבל או לא מקבל, יש הבדל בתהליך קיום בהערכה של הדבר. אם אתה יודע אם הוא יודע שהוא מקבל על זה תשלום, הוא יעשה את זה, עבודה יותר נאמנה, יותר טובה. אותו דבר גם פה, אלא אם כן מדובר בצדיקים וחסידים ואנשי מעשה. על זה לא דיברנו, אתה יודע שיש מועלים, שאם אתה לא משלם להם, שלום, שלום, ואל תבוא לבינו, בגלילות שלנו.
עד רבה, הוא מחזר אחר כך ונותן, ויש כאלה גם הוסיף עוד מהדרין, כמו המנהג באיטליה, גם נותנים מתנה אחר כך השתבח שמו. וואה, זה בכלל מעל הטבע. אז זה דבר ראשון אמרנו, האם ראוי למוהל לקבל, לדרוש או לא, האם ראוי להביא הבן לתת, לפי הרמב"ם, לפי הרדב"ז, אמרנו מצווה שייתן, וחשוב שהוא ייתן, לפי הראב"ד במקום שאין לו פרנסה אחרת, גם יכול. גם כך אמרנו בתוספות, גם בתוספות, גם בנדרים למד זין עמוד א', וגם בבחורות כפתת, ככה משמע. יפה, יפה. יש פה עניין לראות מאיפה המועל מגיע. אם המועל מאותה עיר, זה שונה. אם המועל בא מעיר אחרת, צריך לתת לו עוד. עכשיו, תדעו לכם שיש בזה מנהג של מקומות. אז אני אומר לך, יש מקומות. יש מקומות שהסכומים זה 300 שקל. אני אומר לך, אני אגיד לך את הסכומים. יש מקומות שהסכומים זה 500. יש מקומות שהסכומים זה 700, ויש מקומות שזה 1,000. ואמרתי לכם שיש מקומות בחיפה 2,500. אני לא אומר לכם סתם, אני אומר לכם, ביודעי ומכירי כאמנה, אני אומר לך. עכשיו, אני חושב, לא אומר לך כי אני מוהל, אני אומר לך כללי, כל אדם יחשוב כמה הוא היה רוצה שיתנו לו. אברכים ובני תורה, שאתה יודע שבאמת אין להם, אתה יודע כמה אנשים אברכים נתנו לי ואני החזרתי להם את הכסף? ולא זו בלבד, גם יש כאלה שאני נתתי להם. למה לא? למה לא? למה לא? אם אתה בא לבית, וחוץ מהכבוד, ואתה רואה שטיטול אחד נמצא במטבח, והטיטול השני נמצא בארון בכביסה, והטיטול השלישי, חוץ מהכבוד, אדוני, ואתה רואה פה ושם, ושמונה נפשות נמצאים לך אחד על השני, ואתה אומר, בונו של עולם, אתה רואה תלמיד חכם צניע ומעלה, והוא שיהיה בריא, שם לך מעטפה של 500 שקל עם ברכה עוד. מה שבעלי בתים אחרים שבלי עין הרע מסתכרים והכל, לא מתנים לך מה שהאברך נותן. בטח שתבוא מצווה, תיתן לו, אז תעשה מה שהחלבן אמר. חצי, הסי, הסי. חצי. עכשיו בוא תשמע מה כותב המח... זה ממש לא. יש לך תחבושת. יש לך. אדוני, אבל אני מסביר לך, האחריות פה, האחריות של הדבר כמה היא שווה. האחריות של הדבר. יש לך רק ביקור בית שאתה בא ונכנס ל-300 שקל לפני שהוא תיקל לך את הסתימה בכלל. על מה אתה מדבר? רופא מועל זה נקרא, ובעוונותינו הרבים, הדבר הזה, השם ישמור, המספחת הזאת התחילה לי לפשוט, ותזכירו לי בלי נדר בעזרת השם, להסביר לכם בשיעור שלם את כל הבעיות שעושים מוהל רופא, רופא מוהל. הם פחות, אני אומר לך מידיעה, הם פחות מומחים אדם שנולד לו ילד, והולך לעשות ברית מילה על הילד שלו בבית חולים, פחות מומחים הרופאים מאשר המוהלים, חוץ מהסיעת הדשמיה שיש למועל. חוץ מקיום המצווה שהמצווה מקיים. ויש עוד הרבה הרבה דברים בזל. יש בזה בעיה של קיום המצווה, נכון? אם הוא מומר, אם הוא מומר, יש מחלוקת בראשונים. אם אותו מועל הוא מומר, והוא לא מקיים מצוות, יש מחלוקת בראשונים. האם מותר לו, האם צריך להטיף אחר כך דם ברית או לא? בסדר, טוב, אנחנו נדבר על זה בעזרת השם. עכשיו נסיים בזה. הבא מחנה אפרים לגבי מעקה וכותב את הסברה של מה? של הגמרא בבא מציעא בדף יוד. יד פועל כי יד בעל הבית. אומר השך בחושן משפט סימן קופה סעיף קטן א', וכך מביא גם הגאון רבי משה טטלבוים בספר ישמח משה על הפטרת העקב, וכך כותב הגאון רבי שבתאי ליפשיץ בספר ברית אבות בסימן א' אותי עוד ועוד. במקום שאבי הבן שילם למועל, יד פועל כי יד בעל הבית, מצווה בו יותר מבשלוחו. וקיים עלן, הרי אמרנו שלדעת האור זרוע, אין שליחות במילה, אין שליחות במילה במקום שלא שילמת. אבל אם שילמת, אז ממילא מצווה בו יותר מבשלוחו, זה בדיוק אותו דבר. לפי הישמח משה, לא כמהפמג, הפמג כותב בסימן תבלמת ב' בריחות בדיקת חמץ, שאפילו במקום שאתה משלם לשליח, בכל זאת עדיף שהמשלח יעשהו בגופו.
לפי הישמח משה, לא. במקום שאתה תורח בממון, תרחה בממון, עדיפה על תרחה בגופו. לפי זה, כתבו האחרונים, ממילא, עדיף הלכתית שהמועל, שאבי הבן ישלם למועל. למה? כי יד פועל, כי יד בעל הבית. אומר המשנה הלכות, בחלק י' ג', שבמקום שהמועל יקבל תשלום, מסופקני אם המועל פותר מתחנון. למה? כי יד פועל, כי יד בעל הבית. יד פועל, כי יד בעל הבית, המחנפיים. הרב הגיע? מחילה. טוב, אז נסיים בזה. יד פועל, נסיים בסברה הזו, שיד פועל כי יד בעל הבית, גם בהלכות מעקה זה כתוב, גם בהלכות שלוחין בסימן י' א', גם בהלכות שכירות פועלים בסימן ח' במחנה אפרים. רציתי להגיד לכם את הראיות שם, אבל אין כאן המקום. יצא לנו כמה טעמים, נסכם רבותיי, יצא לנו כמה טעמים שראוי שהמועל, שאבי הבן ישלם. טעם אחד, אמרנו שהוא יעשה את זה יותר טוב, כמו שכותב הרדב"ז, טעם שני, יד פועל כיד בעל הבית. טעם שלישי, שבזה יש לו אחריות יותר. טעם רביעי, זוהר הקדוש, פרשת תרומה, דף קוף כפחית עמוד א', כמו שכוחים בשאלות ותשובות תורה לשמה בסימנון, תשלם עתת על המצווה. אז אם המועל לא רוצה, לכל הפחות תיתן לו כמה שקלים. מי אמר שאתה צריך לתת לו סכום מסוים, של סכום גדול, שבזה לא יהיה סתרה אחרה? אפילו במקום שנתת סכום מועט, גם בכזה מקום זה נקרא. יש מי שרצה להוסיף לפי המגן אברהם, שהמגן אברהם טוען בסימן קוף פטט בלכות ברכת המזון בזימון, שמומר הוא לא נכלל בכלל ברית, לכן הוא לא יכול להתמנות לשליח. אז ממילא הוא גם לא יכול למנות, אם הוא לא יכול להיות לא משלח ולא שליח. אם הוא לא יכול להיות שליח, הוא לא יכול להיות גם משלח. אז יש מי שרצה לטעון שבמקום שהאבא הוא לא שומר תורה ומצוות, לפי דעת הפוסקים במחלל שבת בפרסיה, שהוא נקרא מומר, אז ממילא אפילו אם הבן יקיים את המצווה, אבל האבא לא יתייחס לו המצווה. אבל אם הוא ישלם, אז יד פועל כיד בעל הבית, נפקמינה שבין אנשים רחוקים, יותר לבוא ולשלם את הכסף. יצא לנו מכאן רבותיי סוג, יצא לנו מכאן, האם אבי הבן, האם המועל יכול לדרוש תשלום? תשובה, ראינו שיש אופנים מסוימים שיכול לדרוש תשלום. שתיים, האם ראוי שאבי הבן ישלם למועל? תשובה, ראוי ועוד איך ראוי. האם מה שטענו מצד הזוהר הקדוש בפרשת תרומה, אז המועל יגיד לך, אני רוצה לקיים את המצווה, ולכן שלא תשלוט סתרה אחרה עליי? ראינו שדחינו את זה כבר בשיעור הקודם, שראינו שעיקר המצווה מתייחסת כלפי מי? כלפי השליח, כלפי המשלח. ואם כלפי המשלח, האבא הוא מקיים את המצווה, עליו רובץ את המצווה. אם עליו רובץ את המצווה, ממילא יש עניין שהאבא ישלם למועל, ולא שהמועל ישלם לאבי הבן. חזקים ומים הסנדק בשיעור אחר בעזרת השם. חזקים וברוכים. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא ישראל, פרח בעלם תורה ומצוות שנאמרת ומחפש מעשית, יגדיל תורה ויאדיר.